לתת אלוף במילואים, הרב ישראל וייס, הרב הצבאי הראשי לשעבר. שלום לך. שלום ליטל, צהריים טובים. צהריים טובים. צריך לומר, אתה שותף במאמצים לזיהוי גופות החללים. צריך לומר, יש מאות, אני חושבת, נכון, מהגופות שעוד לא זיהו, שנמצאות כרגע במחנה שובה? אנחנו לא ניכנס ברשותך למספרים, אבל יש להבחין בין חללי צה"ל לבין האזרחים. בחללי צה"ל אנחנו, הייתי אומר, בפעימה האחרונה של פסגת הזיהוי. אנחנו מהדקים את העניין, וזה עניין של ימים אחדים להערכתי, עד שנזכה להביא את כולם לקבר ישראל. בנושא החללים האזרחיים, הנושא יותר מורכב, הוא לא באחריות הצבא, הוא באחריות המשטרה והגורמים האזרחיים, והייתי מציע להפנות את השאלה לגורמים הללו. אתה יכול לנסות ולהסביר לנו למה זה לוקח כל כך הרבה זמן? אני חושב שהציבור צריך להבין ש... אני אומר בהתנצלות, אבל השאלה מעיקרה לא מנוסחת ראוי במובן הזה שזה לא לוקח הרבה זמן. זה נשמע מוזר, אבל אני אתן לך לשם דוגמה, אסון מירון, שהיו שם 45 חללים, הזמן שעבר עד שזיהינו אותם היה בערך 4-5 ימים. והוא לא דומה בשום צורה לאסון הנראי שאנחנו חווים אותו היום. לא בסדרי הגודל ולא במפלצתיות של המעשים. אז אני חושב שנכון שאנחנו נקפיד הקפדה יתרה, בדיוק מקסימלי, על מנת להביא מזור למשפחה, מזור עתידי, ולא לייצר סימני שאלה לאורך ימים ושנים ארוכים לאחר מכן. כשאנחנו באים אל המשפחה, אנחנו מסתכלים לערובות העיניים ואנחנו אומרים להם, דעו לכם, יקירכם טמון מתחת לאבן הזאת. ליטל, אני חוזר עכשיו, ממש לפני דקות אחדות, ממשפחת קוץ, שאיבדה את כל יקיריה, 5 בני משפחה, אבא, אמא ו3 ילדים. אנחנו טיפלנו ברותם, שהייתה חיילת. באתי להורים ואמרתי להם שאנחנו עשינו כל אשר לילדינו, בקדושה, בטהרה, ברטט וביראה, על מנת לוודא וידוי מוחלט, ללא סימני שאלה, שהבת שלכם תמונה בארון שהבאתם לקבורה. אמר האבא, תמסור לחייליך, לחבריך, לעבודת הקודש הזו, שאנחנו מתפעלים ומברכים על עבודתם. אני רוצה לשאול אותך, הרב וייס, איך אתם מרגישים באמת אחרי שבועיים כל כך קשים, בעבודה כל כך קשה ולא פשוטה, ותיארת את גודל הזוועות שביצעו באחינו. מה עובר עליך, לומר, כן? מה שאני הולך לומר לך, הוא יישמע לא הגיוני, משום שכאמור סדרי הגודל והאופן של הרצח היה כל כך נפשע, שלכאורה היינו יכולים להרשות לעצמנו להיות בשאול תחתיות. אבל באורח פלא, כמו בורא העולם הניח על ראש החיילים את ידו ואמר להם, אני לצדכם. הם עושים את מלאכתם כאילו הם מצויים בגן עדן. אני אומר את הביטוי שהם אמרו לי, אף על פי שאני מבין שזה קשה להבנה. אבל הם סבורים שהם שותפים להבאתם של החללים אל המקום שבו הם ראויים להיות, לגן עדן. יש להם חלק בזה. ולכן הם עוטפים אותם בחום ובאהבה. עוטפים אותם בתכריכים בלבן ומעלים אותם למעלה כמלאכים בשמיים. וואו. תת-אלוף במילואים, הרב ישראל וייס, אני רוצה להודות לך על השיחה הזו וגם על באמת עבודת הקודש שאתם עושים שם, אז תודה רבה לך. תודה רבה לכם.